לא הולך איתך לזה, בוא נלך עוד פעם. בוא ניקח רצון אחד. רצון אחד? סתם רצון. אבל אני יכול לסתור אותו, כאילו... לא, אז למה אתה רוצה אותו בכל זאת, אם אתה יכול לסתור אותו? יש לו בגלל היתרונות שלו. מה? בגלל היתרונות שהוא מציע. בוא נחשוב בהיגיון, אוקיי? קח רצון. תראה, אני הגעתי למצב, הגעתי לקונפליקט, ואז אמרתי עצמי, אז אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, או אם אתה לא בטוח רוצה, אז מה רע פה, ככה? כלומר, מה אכפת לך? נכון. מה אכפת לך זה? לזה הגעתי. אז נחווה לי, כמו דוגמת השניצלים. אמרתי, אני כאילו מרגיש שאני הולך להקיע עוד שנייה מלאכול את אותו דבר. אני... אבל למה? אני פתאום חייב סלח. אבל זה לא אומר כלום, אבל למה? אבל למה? אני לא יודע למה... אבל למה שאתה מנסים להבין? וזה מרגיש לי כמו אוכל התודעה. בוא נלך אחד אחורה. אתה חייב לרצות? משהו מכריח אותך לרצות? יכול להיות. מה? יכול להיות, אני עוד לא יודע. אז בסדר, אבל זו שאלת מפתח. אם משהו מכריח אותי לרצות? אותי לא. אתה קולט שאתה מדבר עם מישהו שמבין אותך? או שלפחות חושב שהוא מבין אותך? כמו שמבחינתך נראה לך שאני... סיכוי הכי טוב, סיכוי הכי טוב. מה? הסיכוי הכי טוב בינתיים. אני רק מנסה להסביר לך את עצמך. אוקיי. אוקיי, רוב האנשים לא מבינים את הנושאים האלה. אוקיי, מה יש מאחורי הרצונות שלך? מאחוריהם? אני. אתה? כן. אתה רוצה אותם. רגע, תתרכז טוב טוב. כן. אתה מאחוריהם או אתה לידם? אתה מבין את ההבדל? יש את הרצונות, יש אותי, נפגשנו ואנחנו עכשיו משחקים. בזמן אמת אני הם. יש, אני מאחוריהם, אני מהווה אותם. אני מהווה אותם. גדול. אני מהווה אותם. אני מהווה אותם. אתה מהווה אותם. אתה מהווה אותם? לפי מה אתה מהווה אותם? לפי מה אתה מחליט מה לרצות? לפי התפיסה שלי. לפי התפיסה שלך. כן, לפי איך שאני חושב שזה. ומי מהווה את התפיסה שלך? התפיסה שלך מה היא? אתה אומר שהרצונות הם מחויבים מצד התפיסה? כן. מה יש מאחורי התפיסה? מי מחליט איך לתפוס את המציאות? אתה חייב לתפוס אותה בצורה כלשהי? זה הסיפור שאני מספר על המציאות. מי מחליט אותך לסיפור? מי מחליט לך איזה סיפור לספר? אני זה, כשאני בוחר להסתכל על זה, באיזשהו מקום. לפי מה אתה בוחר להסתכל על זה? זה לפי מה שאני מאמין בו. לפי מה אתה מאמין בו? זה, אני מאמין לפי... כאילו, ארגז הכלים שיש לי, אתה מחויב לארגז הכלים, או שיש לך בחירה להסתכל עליו אחרי להשתמש בו אחרת? תראה, אני יכול לתכנת את כל הסיפור מחדש ברמת העיקרון, את כל האמונות מחדש, לבחון אותם, אבל בזמן נתון אני מחויב להם. כלומר, ברגע... מי מחייב אותך להתחייב להם? בוא נחזור אחורה שנייה. אנחנו לא נכנסים פנימה, אבל בוא נחזור קצת החוצה. אתה באמת, מה אתה חווה ביום יום? מה אתה חווה? שמה אתה מחפש בכלל בחיים? אני חושב שלפרוץ את האמונות האלה. לפרוץ את הקירות האלה, את האמונות האלה. מה אני מחפש? להיות מרוצה. באמת? להיות שלם. כשאתה רואה נגיד את הבחורה הדוגמה, מה אתה חווה? מה אתה רוצה? איפה אתה בחוויה שלך? מה אתה רוצה? אתה שם 100 שקל ברצפה, אתה מרים אותו? למה אתה מרים אותו? עכשיו בלך 100 שקל, תיקח אותם? למה? כי בגלל מה שזה ייתן לי. למה לך? בסופו של דבר. למה אתה רוצה את זה? מה השורש של למה אני רוצה את זה? לא, מה אתה מרגיש? שמה אתה רוצה? אני רוצה את הדבר... תן אפשרויות, שהאפשרויות האלה ייתנו לי בסופו של דבר... אהבה עצמית וכו' וכו' וכו'. לא הבנתי את הוכו' וכו'. אני שאלתי, אתה עוד לא הבנת את הסיפור כנראה. מה אתה רוצה?
ואני רוצה שלמות, שלמות אישית. למה אתה רוצה שלמות אישית? קודם כל, אם אתה מסוגל, כל פעם שאתה רוצה משהו, לזכור, אני לא רוצה אותו, אני רוצה את השלמות האישית. כן, זה חודר יותר ויותר. בוא נענה עוד אחד, אבל למה אתה רוצה שלמות אישית? יש בסיס אחד מתחת לכל הרצונות שלך. שממנה אפשר להיכנס פנימה, אליו עוד לא ידעת. אבל פה מתחיל הקונפליקט, כי אז שאני מגיע למקום של השלמות, אני אומר, רגע, אבל מה... תעצור, תקשיב, תנשום עמוק, אתה עכשיו רוצה משהו. יש משהו שאתה רוצה לדוגמה? הרבה דברים, סותרים. דוגמה, לא אוכל לי שיש סותרים, יש לך דוגמה עם משהו שאתה רוצה להגיד? דוגמה? אתה מרגיש שאתה רוצה משהו? כן, למה אתה רוצה אותו? בגלל החוויה שלו, בשביל החוויה שלו. אתה יודע, למה אתה רוצה את החוויה שלו? אתה יודע שהסיבה שאתה לא מבין מאיפה באים הרצונות, זה כי אתה עוד לא הבנת, אתה עוד לא מצליח לראות את המקום של הרצונות, אתה כאילו מאמין שיש רצונות, אתה עוד לא רואה אותם. נכון. אמת? מה הבנת? שעבורי הרצונות, ואני מודע לזה, זה כמו, זה בינתיים איזה סיפור על תיאוריה, על איך זה עובד, של רצון, שזה... אבל אתה לא... עדיין לא מצליח להצביע, אופה, תפס את הרצון, אני רואה רק... אני עדיין לא רואה את הרצון. אפשר להגיד שאני עדיין מזוהה עם הרצון ככה שאני לא רואה אותו חיצוני. נכון? זה כמו בן אדם שהוא בסרט ואז הוא חושב שזה מה שקורה והוא לא יודע שיש אותו. אני מבחינתי, כשאני שאלתי את עצמי למה אני רוצה את הרצון הזה, אתה כבר ידעת שיש רצון. לא, אני כאילו ראיתי אותו במו עיניי, כי אני ראיתי אותו עומד מולי ואני ראיתי את עצמי שאני משתחווה לו, כאילו משועבד אליו, ראיתי אותו איך הוא קושר לי אזיקים. איך הוא אומר לי, אם תעשה את מה שאני רוצה, אני אעשה לך טוב, ואם לא תעשה את מה שאני רוצה, אני אעשה לך רע, ושאני לא יכול לברוח ממנו. בשביל לברוח ממנו, צריך לברוח למישהו אחר כמוהו, כאילו. כן. ואני כאילו ממש הסתכלתי לתוך זה. כן. אני כאילו, מאיפה הוא הגיע? מה הוא עושה פה? איך הוא הגיע לפה? כן. אבל אתה עדיין רודף אחרי הרצונות החיצוניים. תתרכז לזה. יש שני אנשים, יש אחד שרודף אחרי הרצון, ויש אחד שרודף אחרי הרצון למשהו. אחרי מה אתה רודף? אחרי הרצון למשהו, לא אחרי הרצון. אתה לא רודף אחרי רצון טהור. לא ממש הבנתי את זה. מה זה רצון טהור? יש בינם שקם בבוקר, אמר לעצמו, אוקיי, מה אני רוצה היום? כסף, הולך להשיג כסף. אוקיי, אז הוא רדף אחרי הרצון להשיג כסף. כן. יש בינם שקם בבוקר ואומר, אוקיי, מה אני רוצה היום? כסף. משהו אחר. אז הוא רודף אחרי משהו אחר הזה, שהוא לא קשור ליצורות. אהבה כאילו? מה קשור אהבה? מה, אז על מה אתה מדבר על השני? מה זה המשהו אחר עוד? יש בן אדם שקם בבוקר ואומר, אתה יודע מה אני רוצה היום? אני רוצה שימצאו אותי כרצוני. זה מה שאני רוצה. אוקיי. לא אכפת לי איך, לא אכפת לי במה זה כרוך, לא אכפת לי מה אני רוצה בכלל. אכפת לי שתהיה כרצוני. אכפת לי מה אני רוצה, לא אכפת לי מה אני רוצה, ואני משנה מה אני רוצה. חשוב לי שימצאו אותי כרצוני. כן. ואז הוא אומר, אוקיי. אוקיי, מה רצוני? כסף. אז בוא נשיג כסף, אבל למה אני רוצה כסף? זה אשר... בשביל למלא את רצוני, בכלל הכסף לא מעניין אותי, בכלל אין לי שום קשר אליו. מבחינתי, אם אני יכול למלא את רצוני בדרך אחרת, אבל אני רוצה בדרך אחרת. אוקיי. אבל אז הוא חווה את זה. הוא חווה את זה. שאם אני מביא לך, קח מיליון דולר במזוודה, אתה אומר, אתה לוקח אותו... זה בשביל המטרה. לא, אתה לוקח אותו, אבל תאמין, הוא לכשעצמן משום משמעות, מה אין לי מה לעשות איתו בכלל, אני יש לי איתי רצון, שאני צריך למנה את הרצון, זה בכלל לא קשור לכסף. כן. את זה אני מבין טוב. וכשאתה חווה את זה, עכשיו אתה יכול לעבור לשלב הבא, טוב, למה אני רוצה את זה? או לפי מה אני רוצה, או למה אני בכלל לא רוצה, תבין? אבל זה כאילו שאתה באמת שם בחוויה, בתחושה. תראה, באופן יחסי... אתה מבין שאתה עובד, האם אתה חווה במשך היום שאתה רודף אחרי השגת מטרות, או שאתה רודף אחרי השגת מטרה אחת, שהיא מילוי הרצון? אופן כלי מילוי הרצון. המטרה לא מוגדרת לי עדיין, זה הנקודה אצלי. אני הבנתי שזה לא המטרות שחשבתי שזה, מזה את זה אני כן הבנתי, זה כן השתחררתי במידה מסוימת מהמטרות, אבל אני שאלתי איפשהו... אבל אתה יודע כמו שאתה רוצה אותה. נכון, אני יודע... אתה עכשיו עושה במסעדה. כן. שואלים אותך, מה אתה רוצה לאכול?
יש שני אנשים, יש אחד אומר, מה אני רוצה לאכול? ויש אחד שאומר, רצון, תגיד לי מה אתה רוצה שאני אזמין כדי שתהיה שבע. כן. תראה, אני מבין שזה לא דברים חיצוניים, אבל... מה הבנת? זאת אותה דוגמה כמו שאמרת קודם. או, תסביר את זה בשבילך. יש אחד שאפשר להזמין מסעדה ולהגיד, אני רוצה X, את המנה הזאת. אפשר להגיד, אני רוצה למלא את הרצון באמצעי של המנה הזאת, נגיד. לא, עכשיו בוא נבדוק מה הוא רוצה. כן. זה בכלל לא קשור למנה, אין איזשהו קשר למנה. אני לא יודע מה הוא רוצה. אם הוא היה רוצה לאכול חול, היית אוכל חול. אם היית רוצה למות, היית מת. כאילו, אתה יודע, הוא רב רצון, הוא מחלך, תעשה, תפעל, תקום. הוא כל הזמן מחליף את הפקודות, הוא אומר, הלך ימינה, הלך תמינה, הוא אומר, הלך שמאלה, שמאלה, הלך ימינה. זהו. את זה אני מבין. כמה אתה חווה את זה, אבל? אני חווה את זה, אבל אני חווה את התסכול, שאני לא יודע מה הוא רוצה. הוא אומר לי, אני רוצה סטייק. לא, השאלה היא, עד כמה אתה חווה שאתה באמת עושה את מה שהוא רוצה, וכמה אתה חווה שאתה רוצה את המטרות הספציפיות. אני לא עושה את מה שהוא רוצה. אתה מבין? כמה אתה חווה שאתה רוצה את הצורה, וכמה אתה חווה שאתה רוצה למלא את רצונך. אבל באופן יחסי, מה יותר אמת? אני רוצה את הבחורה, או אני רוצה למלא את רצוני במציאות הבחורה? מה יותר אמת? שאני רוצה את הבחורה, כאילו. שאני רוצה את הבחורה. זה יותר אמת? בזמן נתון כן, אבל... אבל זה טמטום, כי אם הייתה... אם לא היית רוצה את הבחורה, היית רוצה את הבחורה? לא. אם רצונך לא היה לבחורה. מן הסתם לא. אז לא. אז מה אתה בסוף רוצה? למלא את רצונך. כן. אז האם אתה מוכן להצמד לאמת הזאת? כן. כן. מה זה אומר פרקטית? פרקטית? לראות כל דבר דרך, מהפרספקטיבה של הרצון, של למלא את הרצון. נכון? כל דבר שאני רוצה. למה אני רוצה את זה? כי אני רוצה למלא את הרצון. שהפוקוס שלך יהיה לא על הצורה, כן. על המהות. באופן יחסי זה מהות. אוקיי, מה המהות? זה מה שאני מנסה להבין. באופן יחסי, אני אגלה לך, שיגנס לך קצת למדמי מה שנקרא לדמיון. באופן יחסי זה אני רוצה למלא את רצוני. כן. והרצוני משתנה, ואני מתאמץ למלא אותו. למה הוא משתנה? שאלה אחרת. למה הוא פה בכלל? גם שאלה אחרת. וקודם כל תסתכל עליו. תבין שאתה ממלא את רצונך, שזה בכלל לא מש... אתה לא רוצה כלום. אתה לא רוצה משהו ספציפי, אתה רוצה למלא את רצונך. כאילו, אתה קם בבוקר ויש לך משימה אחת. תבדוק מה אתה רוצה ותעשה. תשיג אותו. אין לך משימה להתעשר, להביא ילדים, להתגרש, לכבוש. יש לי משימה למלא את הרצון. אין לך בשום שלב המשימה הזאת לא ניתנה לך. יש לך פקודה אחרת, פקודה היא למלא את הרצון. עכשיו תבדוק מה אתה רוצה. אבל זה בולשיט כל מה שאני רוצה. אתה מסוגל אבל... לא, השאלה היא קודם כל אם אתה מסוגל בכלל לראות את זה. כן, אני רואה את זה די... אין מסוגל לראות מה אתה מבין. אני מבין שכל העניין הזה שאני רוצה למלא את הרצון, לא משנה מה זה בכלל, בשביל שיהיה את העניין של המילוי רצון בכלל, וזה בכלל העניין של מה זה. אתה חווה את זה אבל? כן, אבל אני עדיין חווה... באמת? אני חווה את התסכול של מישהו מזה. באמת? כן. אתה, לפני התסכול אתה באמת חווה את זה? כן. אני אביא לך עכשיו את הדבר הכי נחשק בעולם. אתה באמת חווה שאתה לא רוצה אותו, אתה בכלל רוצה למלא את רצונך? כן. אני ישר יודע, אני כבר, זה די, זה נעשה, כל הזמן מתחדד, העניין הזה של, אני כאילו עדיין, שואלתי אם הייתי לוקח, הייתי לוקח, אם זה היה ללא מאמץ נגיד. אם אלוהים עכשיו שואל אותך, מה אתה מעדיף? לחיות בריא, או למות מסרטן מחר? מה אתה לוקח? מה אתה אומר לו, מה אתה מעדיף? לחיות בריא. למה? זה מראה שעוד לא הבנת כלום. זה הדפולט. זה מראה שעוד לא הבנת כלום בכלל. מה אתה שואל, מה אתה, מה הוא אומר לך, מה אתה, תחליט מה אתה רוצה, אני נותן לך, מה אתה אומר לו? אבל אני לא יודע. מה אני אומר לו? שאני אהיה מרוצה, תעשה. מה? שתעשה שאני אהיה מרוצה. זה מה שאני רוצה. באמת, באמת. אינסטינקטיבית, אתה מביא את התשובה הזאת? באמת, הנה, אמרתי לך. מה? באמת. מה באמת? מה שאמרתי הרגע. מה אמרת? שאני אהיה מרוצה. מה יש שתהיה מרוצה? שהרצון שלי יהיה מלא.
האם אתה באמת חווה שזה בכלל לא אכפת לך מה יקרה לך, אכפת לך אם תרצה את זה או לא? אתה באמת חווה את זה? אם עכשיו אני אומר לך, תקשיב, מחר עכשיו מישהו בא אומר לך, מחר הולכים להוציא אותך להורג. אתה באמת חווה שזה לא מפחיד? אתה באמת חווה שזה לא מפחיד אותך בכלל? אתה אומר, זה לא מפחיד אותי. מפחיד אותי שאני, אם מפחיד אותי משהו, מפחיד אותי שמחר אני לא ארצה את זה. וזה רק שעצמו זה לא מפחיד אותי בכלל, מה אכפת לי? אתה באמת חווה את זה? אני באמת חווה את זה, ואני אגיד לך עוד משהו. אני אגיד לך עוד משהו, שאני חושב על העניין הזה של הרצון אם הוא רוצה. מה אתה חווה לפני כן, מה אתה חווה? באמת, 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 אין לך שום העדפה בשום נושא בעולם חוץ מהעדפה אחת, שאני ארצה את זה. יש לי מלא מלא העדפות, וכולם מחוברים למקום הזה, של ה... זה משרת את העניין הזה כדי שאני אהיה מרוצה. עד כמה אתה חווה? אני רוצה את זה ולא את זה, ועד כמה אתה חווה, אני לא רוצה לא את זה ולא את זה, אני רוצה שמה שאני רוצה שיהיה. יותר ויותר, בוא נגיד. יותר ויותר, זה מתחדד כל הזמן, הדבר הזה. הבעיה היא שאני, עכשיו עולה לי העניין הזה גם, כשאני מרוצה, אז פתאום מה שחסר לי זה עכשיו לרצות. כלומר, יש פה איזה קונפליקט, אני גם אפילו להיות מרוצה, אני לא בטוח שאני רוצה. אתה מבין מה אני אומר? כי אז אין את האתגר, אז אין את לרצות משהו, אז אין את המשמעותה, אז אין את העניין הזה של חיסרון, שפתאום חסר ה... פתאום שם, לא יודע, זה כאילו... אני מרגיש שאני תקוע ב... לא לבחור, לא... כאילו הרצון כבר משתגע איפשהו. הוא כבר... אתה מבין מה אני אומר? קודם לפחות, בהתחלה שבאתי לך, ידעתי מה אני רוצה. אולי הייתי מסוכל שאני לא נשיג את זה, וידעתי מה אני רוצה. חשבתי שאני יודע. עכשיו אני לא יודע מה אני רוצה. אני כאילו... וכל דבר אני אומר, ובשביל מה? אבל למה אתה לא יודע מה אתה רוצה? אתה כן יודע מה אתה רוצה. אני לא. אתה רוצה שמצאו אותי כרצונך. למה אתה לא יודע מה אתה רוצה? אם אנחנו מגבילים את זה לשניצלים, אוקיי? אז... יש ניצלים שזה טוב, אבל נגיד המציאות כרצוני, זה אומר עכשיו אני רוצה סלט, כן? ואז יהיה לי סלט. זה האנלוגיה. הפעם. אני עכשיו חווה שאני רק אוכל שניצלים, אוקיי? רק זה דבר אחד, ואין לי זון, אין לי את הקונטרסט, אין לי את היחסיות, את נקודת אחיזה. ואז אם מגבילים את זה לדוגמה הזאת, אז פתאום אני רוצה סלט, פתאום אני רוצה משהו אחר. ואז נגיד אני יכול לקבל את זה, אז אתה תמיד רוצה את אותו דבר, אתה תמיד רוצה את אותו דבר. אתה רוצה שהמציאות תהיה כרצונך. אלא מה שכל פעם רצונך משתנה. מי משנה אותו? שהתנועה של המציאות תהיה כמו התנועה של הרצון שלי. כן, עכשיו מי משנה אותו, את הרצון, ומי משנה את המציאות, זה שאלה אחרת. יש כאילו את רצונך, שהוא משתנה, יש את המציאות שהיא משתנה. יש אותך, שאתה רוצה, אתה אומר, תקשיב, אני רוצה שהרצון והמציאות יהיו אותו דבר. נכון. והכל זז סביב זה. לא מאה אחוז. אני לא מאה אחוז שם, שאני רוצה שהרצון במציאות יהיו אותו דבר. למה? אז מה אתה כן רוצה? אני לא יודע. אני פשוט לא יודע מה אני רוצה. וזה לא גורם לך שאתה רוצה שהמציאות והרצון יהיו אותו דבר? לא, כי אם הם יהיו אותו דבר, אז אני לא ארצה כלום. אז לא, אז אין סיבה לעשות כלום, אז אני לא ארצה כלום, נכון? כי המציאות והרצון אותו דבר. אז יותר טוב. למה יותר טוב? כי מילאת את רצונך. אבל רצוני הוא שכן יהיה לי רצון. אני לא רוצה גם צו שאין לי רצון. מה, אז מה... באמת רצונך הוא שיהיה לך רצון? כן, אז אני מפספס את כל הקטע של לרצות ולהשיג. רצונך הוא שאין לך רצון או רצונך הוא להגיע לחוויה של מילוי רצון? יש פה איזה קונפליקט שאני לא מצליח להבין. יש פה איזה בעיה. איזה בעיה? שאם אתה מקבל את מה שאתה רוצה, אז למה לעשות משהו בכלל? כאילו... נגמרו החיים. אין את כל החוויה של להתאמץ, להרוויח, סיפוק, היחסיות, כל העניין הזה, ברגע שאתה בא מוחלט, כאילו. אז אין את כל ה... כאילו, החיים האלה פה הם יחסיים?
ואז אני מפספס את זה. מה אתה מפספס? את החוויה של הצלחתי, נגיד, או שניצחתי במשחק. אבל מצד שני יכול להיות שאם תצליח למלא את כל רצונך, אז תמיד תחווה את הניצחתי את המשחק. אבל אם אני לא אחווה את ה... גם הפסדתי מדי פעם, אז איך אני אחווה את הניצחתי ברמה כזאת חזקה? אתה מבין מה אני אומר? אז אולי המציאות לא יכולה למלא את רצונך אף פעם, זה יכול להיות. זה יכול להיות. יכול להיות שיש לך למזלך גרוע רצון, שאפילו המציאות לא יכולה לתת לך את מה שאתה רוצה. שזה עוד קונפליקט. מה עוד קונפליקט? אז הרצון הוא מעל המציאות. לא, הרצון רוצה משהו שאפילו המציאות לא יכולה, הוא חלק המציאות שהיא לא יכולה לספק את עצמה. אולי המציאות מוגבלת. יכול להיות. המציאות מוגבלת והיא רוצה את מה שאין לה ויכולה להמשיך לרצות. כן, יכול להיות. זהו, אני לא יודע, זה... כמו שאני אומר לך עכשיו, זה הבלגן שיש לי עכשיו. מה אתה רוצה לדעת? בוא נתחיל מההתחלה. מה הנקודה להתחלה? אני רוצה להבין משהו עד הסוף. להבין משהו... כל הזמן נשארים פה פרדוקסים ושאלות, וזה כאילו... אין משהו שאני אומר ככה זה וזהו. כאילו, אין שום דבר כזה, והכל כל הזמן... עוד פעם. אין שום דבר מהדברים האלה שאני מבין עד הסוף, שאני יכול להיות בטוח זה קיים, או זה ככה, או זה... יש משהו שאתה לא בטוח בו? שאני לא בטוח בו? שאתה רוצה דברים, אתה לא בטוח בזה? כן. זאת אומרת. אני לא בטוח בזה. לא הבנתי. אני רוצה משהו, כעבור שנייה, יש לי את ההיפוך של זה, ואז אני אומר, הרגע, אז אני לא רוצה. זה כאילו... זה די משביט אותי. אני לא מונע לשום עשייה. אבל אתה בטוח שיש משהו שאתה רוצה? אתה בטוח שיש משהו שאתה רוצה? לא. כן. אני בטוח שאני לא רוצה לאכול שניצלים כל הזמן. למה? כי בא לי להקים מזה ואני לא יודע להגיד לך למה. לא, בא לך להקים מזה כי אתה לא רוצה את זה. כן. למה אתה לא רוצה את זה? לא יכול להיות שהגוף שלי פשוט אומר לי עכשיו הוא צריך סלט, וגם התודעה באנלוגיה אומרת עכשיו צריך משהו אחר, לאזן. משהו כזה. לאזן את מה? לאזן את ה... אם אתם יושבים כל היום בחדר, מול קיר. לא צריך לאזן, עכשיו צריך לראות שמש. אני לא יודע למה. למה דווקא שמש? אולי צריך לאזן הפוך. אולי צריך לראות עוד יותר קיר. עוד יותר קיר? אולי אם כל היום אתה מסתכל על הקיר, אתה עכשיו צריך לאזן לכיוון הפוך, גם לא להסתכל על הקיר. אבל זה לא לאזן. בוא נגיד, אם אתה רוצה לאזן שניצל, אתה לא יכול לאזן בעוד יותר שניצל. אז למה דווקא בקיר? למה דווקא בשמש? למה לא לראות גשם? גשם, כן, משהו. אבל לאזן את מה? למה צריך לאזן? מי צריך לאזן בכלל? מי צריך לאזן את מי? לאיפה הם מנסים להגיע בסוף? למה אתה מנסה להגיע בסוף, בסוף, בסוף? איזון. איזון של מי? של מה? איזון של התודעה. איזון של התודעה. שמה זה אומר איזון של התודעה? שמה? זה אומר שהיא מקבלת את המרכיבים שהיא צריכה. כן, מה המרכיבים? כדי ש... שבסוף מה? מה המטרה הסופית? אני לא חושב שזה עניין של סוף, אני חושב שזה עניין של דרך ולא של סוף. דרך לאיפה? אני לא יודע לאן, הדרך היא העניין. היא העניין? מה הדרך אומרת שמה? הדרך אומרת... שאתה תמיד צריך באיזון. כן, כמו לוליין שהולך לחבל והוא מאזן את עצמו כל הזמן. אוקיי, בסדר, אז תהיה באיזון. אז אתה תמיד באיזון. אני לא. למה? תמיד יש לך שני רצונות מנוגדים ואתה בסוף בוחר את מה שנראה לך שהכי נוח לך. נכון? תראה, יש לך את הרצון להתבטל, יש לך את הרצון להצליח, יש לך את הרצון לעבוד, יש לך את הרצון לנוח. נכון. ומי מחליט בסוף מה נקודת האמצע אתה? אז הנה, אתה מאוזן. תמיד אתה מאוזן. זה לא נכון. יש איזון אולטימטיבי? יש איזון שאם אתה מגיע אליו, אתה אומר, בינג, בוא, זה האיזון, זהו. לצערי אני מאמין שכן. לצערי אני מאמין שכן. אם תגיע לאיזון הזה, מה יקרה? אז כדי לאזן אותו, אתה נצטרך חוסר איזון. לא, אז אני אצטרך לשמר אותו. אני אצטרך לעבוד ולשמר את האיזון. כמו יש אנשים שאומרים שהם השיגו זוגיות. מה נקודת האיזון האולטימטיבית? אבל אם היא נפלאה, למה צריך להתאמץ לשמר אותה כל הזמן? כי... אני, שאני שומע את המילה נפלא, אני מדמיין דבר שלא צריך להתאמץ לשים אותו, לא צריך להתאמץ לשמור אותו כל הזמן. אבל
זה לא, למה זה לא חייב להיות ככה? כי אם אתה כל יום צריך לקום בבוקר לעבוד, לשמור, אז אתה לא... יש מחיר? כי יש מחיר לנפלא, נפלא לא בחינם. לא הבנתי. יש מחיר לנפלא, הוא לא בחינם. הנפלא לא בחינם, אבל זה לא כל כך נפלא. אבל בוא נניח, נו, אז מה זה אומר? הוא נפלא באופן יחסי, כי העולם הזה יחסי. אני בכלל לא מאמין שאני... טוב, טוב, יש לי שאלה. מה נקודת האיזון שלך? יש לי שאלה, מישהו מגביל אותך לחלום? לחלום, אתה יכול לחלום? אני חולם. אוקיי, על מה אתה חולם? שמה נקודת האיזון שלך? דברים יחסים. כל מיני דברים יחסים. ואתה בטוח שזאת נקודת האיזון שלך? המינון הנכון. אוקיי, זאת נקודת האיזון שלך? אז למה אתה לא עושה הכל כדי להשיג אותה? אם אתה אומר, או, זאת נקודת האיזון, זהו, אני מוצא את זה, אני הכי מושר בעולם, אני מוזן, אני... זהו. אשמח, אם אתה בטוח שזאת נקודת האיזון, אז התאמץ להשיג אותה. אני כאילו מתאמץ, אבל מהחוויה שלי, אני פשוט לא כל כך טוב במשחק הזה. מה? אני לא מצליח להשיג, אני פשוט חווה שאני... אתה מאוד טוב. לא קיבלתי קלפים טובים, לא קיבלתי. קלפי פתיחה טובים? אתה אבל מאוד טוב במשחק הזה. כי אתה משיג מטרות אחרות. איזה מטרות? את המטרה להתבטל, את המטרה לנוע בלי מטרה. אתה יודע שאנשים שיש להם מטרות, לפעמים באים לפה, אומרים לי, אני רוצה להגיע למצב שאני אקום בבוקר ושלא תהיה לי שום מטרה. אני התעייפתי במטרות. אני רוצה לקום שאין לי שום מטרה, שאני לא יודע מה אני רוצה מעצמי, שלא אכפת לי מכלום, שאין לי מטרות להשיג. אני לא מאמין לזה. אני לא מאמין לזה. הם רוצים שיהיה להם מטרה, הם רוצים שיהיה להם לא מטרה. כן, רוצה קצת, אתה יודע. אני רוצה להיות כמו אריה. הולך, אוכל, שבע, הולך לישון. הנה, אז יש להם מטרה. הולך לישון. בסדר, אבל זה מטרה להיות בלי מטרה. אתה אומר, לא, אני יש לי מטרה למצוא מטרה. או מטרה להשיג מטרה. יש מלא אנשים שומתים להעביר את החיים בסטלבט כמוך. אבל שוב, זה כמו להגיד, יש מלא אנשים שומתים לאכול שניצל, אבל אני רק אוכל ש... אני מבין שזה מתנה, אבל זה מתנה ביחס למשהו אחר, אבל אני צריך את היחס האחר כדי לחוות את המתנה שיש לי. אין לי את היחסיות, זה מה שאני אומר, זה הבעיה. אני רוצה לחיים... שאלתי, מה האיזון? מה האיזון? הצד השני, שאני לא חווה אותו כרגע. ומי הלכה אותו אתה מרוצה? באופן יחסי. יותר מרוצה. זה יותר מרוצה, זה כמו אתה אומר לי, אם אני אתן לך סלט ליד השניצל, תהיה מרוצה? בגלל לך יותר, כן, באופן יחסי. אבל אם אתה, אוקיי, אז תשיג את זה, תשיג את זה, תשיג את זה. מנסה, אבל שוב, אני לא מצליח. אוקיי, אז אתה חושב שאתה יכול להצליח. לא יודע, אני... אני ממשיך לנסות. בוא נגיד, יש אתה אנשים... אתה אומר, אם אני רק אעשה את זה, זהו. זה המינון. זה הכיוון לפחות. זה... במשחק הזה אין סוף, זה כמו מונופול. אוקיי, אז רגע. אז יותר טוב שאתה לא שהביאו לך קלפים לא טובים, כי ככה המשחק מתמשך יותר. אם היה לך קלפים טובים, מיד היית משיג את המטרה, וזהו. הרי אנו לא להמשיך את המשחק כמה שיותר, זה לא העניין. אז מה המטרה? כן. המטרה היא לסיים את המשחק? לא. המטרה היא להוביל. להוביל במי? במה? על מי אתה מוביל? על כל האחרים. להוביל? להוביל. אבל כל אחד יש לו מטרה אחרת בחיים, מה שייך להוביל. להוביל ביחס למי? ביחס לעצמך, את מי אתה מוביל? מישהו אחר בכלל צריך לנסוע לכיוון אחר. אתה לא... לאיפה אתה מוביל? מה שמעניין, שזה עוד פעם סוג של קונפליקט בתוכך, עד כמה אתה חושב שזה השגת המטרה, ועד הספציפית, ועד כמה אתה רואה שזה לא קשור למטרה בכלל, הספציפית. יש פה שני קולות. יש את הקול שאומר, לא מעניין אותי עם כל השאלות האלה, מה אני רוצה את זה, תן לי את זה, אני מרוצה. אני אומר, בסדר, אז אין לי קצת רחק, אך לא קרה כלום, אני בסדר, אני אסתדר כבר. כן. נמצא את עצמי, אני אסתדר, איך בדיוק, יהיה בסדר.
יש את הקול השני אומר, מה, אתה לא מבין? ואז אתה תשיג את זה, אתה מלא את רצונך בגלל הרשימו של החיסרון, ואז אתה תרצה את ההפך. אז זה יותר מדהים מה שזה נראה לך, כאילו קח את כל החסרונות שיש לך היום, יש לו גם יתרונות, ברגע שאתה תפספס את החסרונות, אתה מפספס את היתרונות. נכון, בגלל זה אני... ברור. נגיד לדוגמה, נגיד שאתה מנסה להשיג מטרה ולא מצליח, נניח, זה חיסרון מאוד גדול, אבל מצד שני יש גם יתרון בלנסות להשיג מטרה ולא להצליח. ככה יש לך תקווה, ככה יש לך חלום, נגיד שאני מראה לך את כל הרצונות, את המטרות, אתה תגיד, איבדתי את החלומות, אני כבר אין לי יותר על מה לחלום, אני לא יודע מה אני רוצה בעצמי. אני עכשיו בלי מטרה, אני תקוע בלי מטרה, אני אין לי איפה להתקדם, אני אין לי איפה לשאוף, כי השגתי את מה שרציתי. לדוגמה. אבל אתה לא רואה את זה, זאת אומרת, לא, אין דבר כזה, אני אשיג את זה ויהיה בסדר. מצד אחד. מצד שני אני גם רואה את ההפך. מצד שני אני רואה את זה, אני רואה שאני אשיג את זה ו... יש פה סיפור אחר, אתה צריך להתחיל להבין אותו, יש פה סיפור אחר, המוח שלך תמיד רוצה את ההפך של מה שיש לו. אתה תמיד רודף להשיג אותו. אתה תגיע לפה, אתה תרדוף לשם, תגיע לשם, תרדוף לפה. כשתראה את זה יותר טוב ויותר ברור, אז תתקדם לשאלה הבאה. למה יש לי את הרצון הזה? מאיפה הוא מגיע? מי שולח אותו, למה הוא מתחלף כל הזמן? אבל זה, אני מבין, אבל אני כן מבין את זה, ואני גם מבין למה יש לי את הרצון הזה. כן, באמת, למה יש לך את הרצון הזה? כי אני צריך את היחסיות כדי לחוות משהו. למה אתה רוצה לחוות משהו? זה כבר שאלה הבאה. אבל זאת השאלה. למה אני רוצה לחוות משהו? כן, למה אתה רוצה לחוות משהו? בוא תנסה למצוא תשובה לשאלה למה אני רוצה, שהיא לא תהיה כי אני רוצה. למה אתה רוצה? כי אני רוצה. למה אני רוצה? אני יכול לתת לי למה... אני מרגיש שיש פה איזה משהו מסתתר ממני. אני מרגיש שיש פה איזה משהו, שאתה שואל את השאלה הזאת. מהלך בשחמט, שאיכשהו שה... זה לא מהלך, זה משהו אחר שזה בכלל מתפספס לגמרי בכל התפיסה. זה כאילו ש... אתמול שישבתי מול רם, זה היה כזה... אני רוצה זה, וזה כאילו יש פה שתי כוחות. זה משהו שאני אנסה לברוח ממנו, זה משהו שאני לא רוצה לחוות, ומשהו שאני כן רוצה לחוות אליו. אתה מבין? כאילו, אני נמנע ממשהו ואני רוצה משהו כזה. וכאילו זה מסתתר הדבר הזה, מה אני לא רוצה לחוות, מה יקרה, כלומר, אם אני לא ימלא את הרצון, מה יקרה אם אני לא? כאילו יקרה איזה משהו, כאילו מאיים עליי באיזה משהו שאני לא יודע מה זה, וגם ההבטחה, מצד שני, ההבטחה שאם אני כן אעשה מה שהוא רוצה, אז אני אקבל את המשהו שגם זה אני לא יודע מה הוא. אבל זה כאילו פועל לי מאוד חזק, השתי כוחות האלה שם. ואין לי תשובה לזה, כי זה מסתתר ממני, אני כאילו לא יודע מה זה. תשמע, הגבילים מה שאמרתי? אבל פה אתה נסה להבין מה שמה אחוריהם. תראה עוד פעם, יש, למה בכלל אני רוצה משהו? למה בכלל אני רוצה משהו? למה? למה אני רוצה משהו? למה? יש, אוקיי, למה אני רוצה משהו? לא יודע. אבל למה אני רוצה את זה ולא דבר אחר? למה אני כל הזמן רוצה את ההפך? למה אי אפשר לרצות משהו אחד ולהישאר איתו? לא, הרצון מבטיח לך איזה משהו. מבטיח איזה משהו. יש פה כמה שאלות. שאלה אחת, למה אני בכלל רוצה משהו? למה אני רוצה משהו? מה אי אפשר לרצות כלום? מה חייב לרצות? שאלה אחת. שאלה שנייה, למה אני רוצה את זה ולא משהו אחר? למה אי אפשר לרצות מה שיש לי? או למה אי אפשר לרצות משהו אחד וכשמשיגים אותו לסיים את המשחק? למה צריך להתחיל לרצות משהו חדש? אני חושב שהבן אדם כן חושב שאפשר לסיים את המשחק, ושאם הוא ישיג את המטרות שלו, אז הוא יסיים את המשחק. הוא חושב שהדבר שהוא מחפש נמצא שם. כן, אבל תראה לי אחד שסיים את המשחק. או תראה לי בתוכך מקום שאתה חושב שצא את המשחק. לא איך, תראה לי אתה בתוכך מקום שאומר, כן, אם אני משיג את זה, זהו. סיימתי את הרצון שלי. אני כבר... אין לי יותר רצון. אישית אני כבר מתחיל להבין שזה לא נמצא שם, בגלל זה... אישית אני מתחיל להבין שהדבר הזה כבר לא נמצא שם, בגלל זה גם הדרייב שלי יורד. תן מצב, תן מצב, דוגמה, נגיד מצב. נגיד בן אדם אומר, אוקיי, אני אהפוך להיות אלוהים, כל מה שאני רוצה קורה מיד. כאילו, אפילו אין דיליי, אתה רוצה... אתה מקבל במקום, כאילו אין מה יכול להיות יותר טוב מזה. יש לך
שזה חיסרון. נכון. אתה תגיד, לא, אני רוצה שכשאני ארצה, שלא יהיה מה שאני רוצה. נכון. כי אני רוצה משהו אחר, ואני אשיג אותו באמצעות זה שאני סיפור עם אותם. כן. אז איפה המצב? איפה... אני חושב שהעניין הוא חוויית המילוי. חוויית המילוי של הרצון. אוקיי, אתה רוצה לחוות כמה שיותר מילוי, וכדי לחוות מילוי אתה צריך ריקון. ריקון, כמה שיותר. אוקיי, אבל השאלה היא, קודם כל, זה כמו השבועל, שצם כדי לאכול אחר התוכל, אחר הצם. נכון. כאילו, אז מה עשינו פה? כאילו, מה התכלית שבדבר? דבר שני, אה? פשוט חוויית המילוי. זה המחויב. אבל אתה מבין שלא. זאת המטרה. למה החיפוש לא נגמר? למה השאלה לא נגמרת? כי בראש, אתה מבין, אבל זה לא מחויב שאני אחפש מילוי. מה אי אפשר להגיד, לא רוצה מילוי ולא רוצה ריקון? לא מילוי ולא ריקון, זה כאילו יהיה רק ריקון לנצח. זה כאילו יהיה רק ריקון לנצח. למה? אבל אנשים מחפשים את הריקון האולטימטיבי ואת המילוי. אם לא יהיה לך רצון, אם לא יהיה לך רצון, לא יהיה לך, לא יהיה לך חוויית חיסרון ולא חוויית יתרון. נכון, גם לא יהיה שום דבר לדעתי. נו, אז מה הבעיה בזה? השאלה היא האם אתה חושב שאתה חייב לרצות מילוי? אם אין ריקון, אז אין בעיה. כאילו, הריקון הוא הבעיה. אם לא יהיה רצון, יהיה בעיה חיסרון? לא. אוקיי, יהיה מילוי, יתרון גם לא. לא. אוקיי, האם אתה חייב לרצות מילוי? האם אתה יכול להגיד, אוקיי, לא בא לי לרצות היום? קם בבוקר, להגיד, אוקיי, יום חדש, מה אתה ריחר? היום אני לא רוצה כלום. אין לי רצון. אני, את זה אני לא יכול להגיד. מה? יכול שיהיה רצון, אני לא יכול לשלוט בזה. אחי, אי אפשר להגיד לו, תן לי יום אחד חופש. אפשר להגיד, אני לא רואה... או שגם אם אתה אומר, תן יום אחד חופש, זה כי אתה רוצה יום אחד חופש. זה כמו להגיד, היום אני לא רוצה להיות רעב. כאילו, פועל בך. כן, אז מה עושים פה? כי בשכל אתה מבין שזה לא מחויב. או שתציית, או שתמות. משהו כזה. שמאל ואז תמות, לא תמות. מי שלח אותו, אבל מי שלח אותו את הרצון הזה, מי שלח אותו לפה? מי שלח את הרעב? מי שלח את הדבר הזה? הקיום? הקיום? כן. איזה קיום שלח אותו? לא הבנתי. ככה בנו אותך. מי בנה אותך? מישהו. אז ככה זה וזהו, זה מערכת סגורה. היא גרמה לך להיות קיים, גרמה לך לרצות, היא משנה את הרצונות, היא שולחת לך את האמונות, היא שולחת את התפיסות, היא שולחת את הרגשות. והיא גם מחליטה לך מה תעשה, היא מחליטה לך מה תרצה, מה תחשוב, מה תרגיש, מה תדע, מה תבין, מה תזכור, מה תדמיין. כן. אז מי אתה בכל הסיפור? החווה. החווה. אני לא יודע. תראה, יכול להיות מצב שאתה בכלל, שאתה לא קיים אולי, כאילו יש איזו מערכת אחרת בכלל. שאם אין את הכל, אתה לא קיים, לא בשום שלב לא היית קיים. יכול להיות. יכול להיות אולי שכל העני הזה, זה המערכת. כאילו, אין פה משהו אחר. זה יכול להיות. אז מה אתה רוצה? מה שאני רוצה... כאילו, אם היית חווה את זה, גם אז לא הייתה לך בעיה. אם היית חווה את זה, אז אין שום בעיה. כתוב, אוקיי, הרצונות שלי הם לא שלי. הרגשות שלי הם לא שלי. המחשבות שלי הם לא שלי, האמונות שלי הם לא שלי, זה לא קשור אליי בכלל, יש איזו מציאות שהיא רצה, אני כלום. אז מישהו יכול להפחיד אותך, האם מישהו יכול לאיים עליך שמישהו אחר שהוא רוצה משהו זה לא יתמלא רצונו? לא. לא, עכשיו אם אתה באמת בטוח שרצונך הוא לא שלך, אז איך אתה יכול לפחד? אתה. אתה יכול להגיד, זה לא אני מפחד, זה מישהו אחר מפחד. אבל איך אתה יכול מול עצמך להרגיש שאני מפחד על זה שרצונו של מישהו אחר לא יתמלא? זה פשוט לא נכון, זה לא עובד ככה, כל הסיפור הזה. כשלי יש רצון, זה לא נפרד אני והרצון, אני הרצון באותו זמן. אתה הרצון? כן. אז מי הולך למלא את הרצון? אני. אבל אתה הרצון, הרצון הולך למלא את עצמו. כן, זה משתנה, זה זמנים, כלומר, זה כל הזמן נתון. תשמע, למשל בניסוי הקיר, ברגע שאני
שנייה מודע לזה, לרצון, פה שם, אז אני תופס שנייה מרחק, ואני אומר, אופה, יש רצון ויש אותי, פתאום זה משנה דברים. אבל ברגע הקודם, שהיה לי רק רצון, אז לא היה אני, אני הייתי הרצון. זה באמת היה מה שזה. אתה מבין מה אני אומר? כן, אמרת שיש חברים שאתה רוצה לתרוא את הרצון בחוץ, יש חברים שלא. נכון, בדיוק. אוקיי, לאיפה אתה רוצה להמשיך? לא יודע. מה אתה לא יודע? אוקיי, אתה לא יודע לאיפה אתה רוצה להמשיך? לאיפה אתה רוצה להגיע? מה האפשרויות שלי? זה מה שאני רוצה לדעת. מה האפשרויות שלך? מה האפשרויות שלי? אוקיי, אוקיי. מה האפשרויות? מאיזה בחינה? מבחינה של להיות מאושר יותר. אני אגיד לך מה האפשרויות שלך להיות מאושר יותר. קודם כל, תנסה להבין מה זה אומר מאושר יותר. אתה צריך לפעם אחת להבין מה זה אומר מאושר יותר. באופן יחסי, הרצונות שלי מתמלאים. אבל אם הם יתמלאו, אתה תהיה לא מאושר מכך שהם מתמלאים. אתה תרצה לריקוד לריקוד. באופן יחסי. באופן יחסי מה? שהם יתמלאו באופן יחסי. אבל כדי שהם יתמלאו, אתה גם צריך עשרונות. בסדר. מה בסדר? איך אפשר להבין, איך אתה יכול להיות יותר מאושר מסובל? הרי אם יהיה לך את הרצונות, אתה תרצה את החסרונות. אין מצב כזה שבן אדם פשוט אסיר תודה על מה שיש לו? יש מצב כזה. יש. ואחרי כמה דקות... הוא לא אסיר תודה. הוא מקלל את זה שהוא אסיר תודה. אני עכשיו רוצה את היתרון שבא לא אסיר תודה. לא, אז אני שאלתי אם יש מצב שבן אדם אסיר תודה, לא שהוא מקלל. תראה, כדי להרגיש שאתה מודה על משהו, אתה גם צריך להרגיש משהו לא טוב. נכון, אתה אסיר תודה לזה, לעומת איך שהיית פעם, נגיד. זאת אומרת, היום הרבה יותר טוב. אבל שנינו יודעים שכשהיית בן 5 או בן 4, אתה היית, אם הוא נותנים לחלק במצב שלא, היית הכי אסיר תודה בעולם. יש לחזה, יש לחזה, יש לחזה, יש לחזה, יש לחזה. זאת אומרת, רק תיתן לי את זה. אני לא רוצה יותר כלום, לא אכפת לי, אני מאושר, הכי מאושר אתה הזה. הנה, ואתה, אז תהיה אסיר תודה על זה שיש לך היום את כל הדברים שאין לך שהיית בן 5. כן, כי צריך את התנועה, אי אפשר, אין דבר. אז תהיה אסיר תודה, סליחה, אתה בגיל 5, היה לך, יש לך היום מיליון, מיליוני יתרונות יותר מגיל 5, נכון? כן. את יכולת, הבנה, כוח, לא יודע מה, אופציות, דברים. כן. כל עוד כל בוקר לקום חדש, איזה מזל שאני לא כמו שהייתי פעם בגיל 5, אני אסיר תודה על זה. לא רוצה כלום, רק שישאר ככה. או שאתה אומר, לא, מה אסיר תודה? הבנו שאני לא, בסדר, הבנו, תודה רבה, אבל עכשיו אני רוצה משהו נוסף. נכון? אני פשוט לא יכול... עכשיו אלוהים אומר לך, בוא תהיה אני. כן. אתה הופך להיות הוא. אז אתה אומר, לא, אלוהים, אני אסיר תודה לך. אתה אומר, אני אסיר תודה לעצמי שנהייתי אלוהים. אוקיי, ועכשיו מה? עכשיו טוב, עכשיו מה... מה הלאה? מה הלאה? מה הלאה? אתה אלוהים, מה אתה רוצה? לאיפה יש לך הלאה? לא, הלאה, הלאה. הלאה לאיפה? אין הלאה. אה? אין הלאה. אבל בכל, יש הלאה, עובדה שהמציאות זזה. אני יודע מה הלאה, האמת. מה הלאה? הלאה זה לצמצם את עצמך שוב. עכשיו בואו נעשה את זה יום מההתחלה. בדיוק. אופשה, עכשיו בואו ניקח את עצמי, נחלק לסוף חלקים. נתחיל לרוץ מההתחלה. נכון. נו. זה כמו מרוץ הברבורים. אתה יודע מה זה מרוץ הברבורים? הברבורים. באליסה בארץ הפלאות יש מרוץ שכדי להתייבש אתה צריך להתחיל לרוץ ואתה מברבר. אתה אומר בוא נרוץ, נרוץ, נרוץ. אבל חלק מהמרוץ עובר בתוך המים. אתה כאילו רץ ואתה בתוך המים ואתה משיך לרוץ. ואיך שאתה עומד להתייבש אתה כאילו עושה עוד סיבוב בתוך המים ועכשיו אתה צריך לרוץ כדי להתייבש. כן, כל הסיפור זה זה. מה? זה כל הסיפור. מה עומד מאחורי הסיפור, ידידי? מי מספר את הסיפור הזה? מאיפה הוא מגיע לפה? והאם באמת זה כל הסיפור? זה הסיפור שלי לפחות. אני לא יודע מה עובר על אחרים, אבל כל הסיזיפיות הזאת... עד כמה אתה חווה שזה הסיפור? או עד כמה אתה חווה... לא, אני בכלל, זה בכלל לא סיפור, יש פה סיפור אחר, אני רק אשיג את זה ואת זה, אני סגרתי את הסיפור.
אני חווה במידה יותר גבוהה כשזה הסיפור. כן, אני חווה את זה, ובגלל זה אני לא רואה את הסוף של זה. זה כאילו, אוקיי, אז מה? אבל הקטע שיש לך את המלכודת, שכל פעם אתה אומר, אם אני רק משיג את זה... אבל גם לך בחיים. אני לא נפל לזה, אבל... אבל גם היום עוד יש לך את המחשבה שאומר, טוב, רק תסדר לי את זה ואת זה, ואני אהיה לי הרבה יותר טוב. אבל אני בשנייה, אני כבר מגיב לאחרת, אני כבר יודע, אני כבר רואה, בגלל זה... הרצון יהיה שם תמיד, זה כל הקטע. והוא יהיה גם בעוצמה מסוימת. אוקיי. יש לו מטרה מסוימת לרצון הזה. הוא מגיע לפה מאיפשהו, מישהו שלח אותו. יש לו מטרה, המטרה שלו, אם אתה שואל אותי, יש שם איזו הבטחה, הוא מבטיח משהו. לא, זה למה אתה רוצה למלא אותו. נכון. למה מלכתחילה הוא נמצא שם? אתה כדי להבטיח לך הבטחה. אתה כדי להבטיח לך הבטחה, צריך לדעת לך רצון. נכון. כי מי שיהיה לך רצון, אי אפשר להבטיח לך שום הבטחה. כן. אם אין לך רצון, אפשר להבטיח לך משהו, אני אומר, קיר, קיר, אני מבטיח לכם, את רק תזוז לשם, נותן לך הכל. אבל הוא לא רוצה הכל, אז מה תבטיח לו הכל? כן. זאת אומרת, זה עצמי שיש לך את ההבטחה, זה כבר אחרי שיש לך את הרצון. כן, כן. אז למה יש לך את הרצון מלך התחילה? זה נראה לי שזה הוא כשלעצמו. מי זה הוא? מי זה הוא? אנחנו מדברים עליך, איך הגעת להוא? אמרת קודם שכשיש רצון זה אתה. כן, בזמן מסוים. זה אני, ואני מזוהה עם זה, וזה... זה כאילו... אני לא יודע. מה? אני מוסר. לא יודע, כל מיני השערות, אבל אני לא יודע, וזה אני... עכשיו הגיע השלב שתתחיל לבדוק את השערות האלה. אולי בסוף תגלה. מי יוצר את הרצון? אולי תגלה שיש טריק שאתה רק עושה אותו, הרצון נעלם. הוא לא מופיע יותר.